והדבר שאני זוכר מאוד בשנים האחרונות בשני כובעים שכיהנתי בהם כשר התיירות וכשר לענייני תפוצות היה אצלי רונן עם המיזם הנהדר והמיוחד של קמפ קיממה, כנסו לאינטרנט תמצאו, בעצם קמפ ישראלי שמביא ילדים מכל העולם וגם כמובן מפתח רשת של קשרים בעולם המודרני בין ילדים ונוער בישראל והתפוצות, וגם על כך רונן תבורך, תתרום הרבה לכנסת, וכמו שהזכרת בנאומך, הווה עץ שתול על פגי מים, גם בחקיקה וגם בעשייה. תודה.